היוש, מה העניינים? איזה כיף שחזרתם. אז במיוחד ככה לכבודכם, הכנתי לכם היום אתגר בטן, שאתם הולכות ככה להרגיש את השרירים שורפים וצועקים מצילו. ואם בא לכם עוד אתגרים, לא רק לבטן, לישבן, לשרירים אחרים, תרשמו לי על איזה שיר בא לכם, איזה שיר אימון, אימון שיר פיטוש, אתם רוצות שנעשה, ואנחנו נעשה לה נעשה עליו ריקוד, נעשה עליו אימון, נעשה עליו שיר, נעשה עליו מתיחות, תלוי ככה בקצב של השיר, אין ספק שיש שיר ברקע, זה גורם לנו קצת לשכוח מהכאב, לא? ככה לפחות זה אצלי. אז אני מחכה לשמוע מה חשבתם, כמובן לשתף את הסרטון אם אהבתם, כזה לעזור להפיץ את פיט מאמה לכמה שיותר נשים עסוקות מרחבי העולם, ויאללה, יצאנו לדרך. Shoot it!